שלום לכולם ושלום לראש הממשלה. מקבלים בברכה את ראש הממשלה בביקור התקדימי שלו בביתנו זה. אנחנו שמחים במי שהצלחת וקבעת, לא הצלחת, יזמת למען האמת את הביקור הזה. אנחנו נציג אחר כך את החברים אם יש כאלה שאתה לא מכיר, ואתה כמובן מוזמן לפתוח את המפגש הזה. טוב, אני ביקשתי את המפגש הזה, דובר, כי רציתי להגיד קודם לך כמה דברים. אני לא יודע אם בבית הנשיא כללי הטקס מאפשרים לראש הממשלה להתבטא. אז אני רציתי פשוט להודות לך בשם עם ישראל ומדינת ישראל על השירות הארוך והאמיץ והחשוב שלך לשמור על בית המשפט העליון. עשית את זה בצורה מופלאה. בתקופה לא פשוטה, תחת חצי ביקורת, וזה לא קל לאף אחד, אבל זה במיוחד לא קל לשופטים, משום שהם בעצם נעדרים בדרך כלל את היכולת של תגובה ישירה. אבל אני חושב שעמדת בפרץ בצורה מרשימה ביותר. אני לא חושב שנרתעת ולא שנית דבר מהשקפתך על מה צריך לעשות שהוא נכון וחוקי ודרוש למדינת ישראל. אני תמיד, כשאני מסתובב בעולם, אני נותן תשובה על התרסות או שאלות על מדינת ישראל. אני תמיד נותן את בית המשפט, מערכת המשפט ובית המשפט העליון בפרט, כדוגמה לבית משפט מופתי, ואני חושב שבעולם מעריכים אותו כנדבך יסוד בדמוקרטיה שלנו. אני לא אסתיר שאני גם הוספתי, הנה, יש אפרופו שוויון בין המינים, יש לנו אישה שהיא נשיאת בית המשפט העליון, אבל לא בזה אנחנו מתברכים, אלא בסגולות האובייקטיביות שאת והשופטים האחרים מביאים לתפקיד הזה, שהוא באמת, הייתי אומר, המשולש, אז אפשר להגיד שזה קודקוד הפירמידה, אבל תלוי איך מעמידים אותו, אבל בוודאי אחד מיסודות האיתנים ביותר של הדמוקרטיה הישראלית. אני חושב שעצמאות בית המשפט זה דבר מובנה והכרחי. זאת אומרת, אנחנו יכולים להבדיל בין משטרים למשטרים ביחס למידת העצמאות ואי התלות של בית המשפט. ובישראל בית המשפט היה, הינו וישאר עצמאי. כל ניסיון להביא דברים שיפגעו בעצמאות בית המשפט נופלים. אמר אחד מעמיתייך שהיה בתפקידך קודם לכן, שסופם של דברים רעים ליפול, אני חושב שתחילתם ליפול. ובסך הכל גנזתי כל הצעה שהייתה נועדה לפגוע, לקצץ, בכל צורה שהיא בעצמאותו של בית המשפט, וזה מתוך השקפה עמוקה, שגם ירשתי בבית אבא וגם התקלקלתי במהלך שנות לימודיי, לדברים שתפסתי, זה דבר יסודי. ברגע שאתה נוגע בדבר הזה, אז יתר חלקי המשולש מתפרקים. המשולש הברזל הזה, הצרפתי הזה, לא מחזיק מעמד, אם אתה פוגע באחד מהיסודות. אני חושב שישנם בעיות שאנחנו דיברנו עליהן, ודיברתי על זה גם עם אהרון ברק, והספקתי להחליף מילה עם השופט גרוניס. אני חושב שקראתי את פרשת יתרו בשבת. שבוע מתאים. אני קורא, ואני יושב עם... יש לי מורה בבית, מורה צעיר, מוכשר, ואני קורא את פרשת יתרו, ואני רואה שהוא אומר, נבול תיבול, כי העומס כבד מדי. אני חושב שהעומס מאוד כבד. אני חשבתי שאני צריך לטפל בזה, ובזמנו של אהרן ברק אנחנו הוספנו, התחלנו להוסיף עוזרים למטלה הבלתי אפשרית הזאת שאתם עומדים לפניה. אני חושב שעדיין היד נטויה, צריך לחשוב איך להקל עליכם, אני חושב שזה בלתי אנושי במידה רבה מה שאתם נדרשים לעשות, ואנחנו מחפשים לעשות זאת. אבל אחד הדברים החשובים ביותר נעשו על ידי שר המשפטים, על ידי יעקב נאמן ידידנו, משום שהוא העביר, נדמה לי,
140 ומשהו שופטים חדשים. 190. אז זה 211, בדקתי את המספר. אם זה כולל גם את המשודרגים. נכון. וזה תוספת נכון. מאוד משמעותית של שופטים לחיזוק מערכת המשפט. בבית המשפט בישראל. אני חושב שזה... ועוד שינויים ש... ועוד עזרה. והוא לא מרפא ממני, זה עולה גם בכסף טוב. כסף טוב באמת במקרה הזה. ואנחנו נמשיך לעשות זאת. אני רוצה לברך אותך, שופט גרוניס. אתה ממשיך במסורת ומורשת מפוארת. אין מילה אחרת. מפוארת שהיא יסוד מוסד בקיום הלאומי שלנו. כי אני חושב שהדמוקרטיה זה חלק מהקיום הלאומי שלנו. ובית המשפט הוא אבן יסוד בדמוקרטיה שלנו. זה לא... אלה לא אמירות מן השפה אל החוץ, אומרים ש... אני חושב שאני ומי שמסייע לצידי וגם באופוזיציה מאמינים בהם. אני חושב שדמוקרטיה איננה נבחנת בהצעות הרדיקליות שעולות מתוכה. היא נבחנת בתגובה של המנהיגות ושל המסה הקריטית של האלקטורט והמנהיגות הפוליטית כיצד היא מתנהגת מול תופעות רדיקליות. במקרה שלנו, אני חושב שמדינת ישראל היא מדינה אחראית, עם מורשת אחראית, והיא תישאר. יש שופטים בירושלים, יהיו שופטים בירושלים, אני שמח שיש היום יותר שופטים בירושלים, וזה יישאר. ולכן אני רוצה פשוט להודות לך על, על השירות הנפלא שעשית למען מדינת ישראל. תודה רבה, אדוני ראש הממשלה. הדברים שלך מבחינתי מרגשים גם במישור האישי וגם במישור של בית המשפט. אולי לא תמיד כולם יודעים, אבל אני יודעת שברגעים מאוד קשים, בשל אילוצים פוליטיים ואחרים, היה לי חשש כבד שיכולה להיות פגיעה בשיטה שלנו, ואני ידעתי, כמו שאמרת כבר היום, שהרקע שלך, תפיסת העולם שלך וכל מה שאתה מייצג, בכל אופן, לא תיתן לפגוע בבית המשפט. והיו לנו כמה שיחות שאני חושבת שאף אחד לא יודע עליהן, אבל את התוצאות ואת הרצון הטוב היינו בהקשר המקצועי הזה ברגעים קשים. זה תפקיד לא פשוט. אנחנו יושבים בקצה האחר של המשולש, אין לנו בעיות של קואליציה, של שותפים פוליטיים. ברור שלדרג הפוליטי זה קיים, ואז מתווה מי שעומד בראש. ועוד בתחילת תפקידך, הפנית אותי אז כשמתעורר למזכיר הממשלה, ואחר כך אליך. ואני חושבת, התחושה שלי, שגם שלא תמיד רבית הנחת מכל פסקי הדין שלנו, אבל זה חלק מהמערך הזה, של כיבוד הדדי, וחשתי שיש נוע הכבוד הזה והגיבוי הזה לבית המשפט. אז על זה אני רוצה להביע תודה והערכה. ויש לי תחושה שגם במישור המקצועי, גם במישור האישי, ידעתי שראש הממשלה לא במרכאות יפקיר אותנו. וזה חשוב, אנחנו חזקים. אנחנו חזקים מאוד, אבל אנחנו גם צריכים את העורף של הרשויות האחרות, וחשתי שזה קיים. אני רוצה לומר שבאמת עם שר המשפטים, עבדנו למינוי שופטים, כפי שאמרת, כ-200 שופטים, בהבנה, בהספק עצום, בעיקר, זה אולי 140 שופטים, היה גם למילוי מקומות שהיו פנויים הרבה זמן. ורק באמת ביחד עם השר נאמן הצלחנו לאייש, אנחנו היום במצב שכמעט ואין חסר, התקנים מלאים, רק עקב פרישות מתפנות. אבל גם מילאנו מכסה של תוספת שקיבלנו בזמן הממשלה הקודמת, וזה מסתיים עכשיו. ואני אומרת לנשיא הבא, ואני אומרת לך, תכינו את התוספת הבאה. אנחנו זקוקים לה, אנחנו זקוקים לה בכל הארץ. אני באמת חושבת שבתקופה הזו היו הרבה רגעים מורכבים, לא פשוטים, עם גורמים רדיקליים, עם קבוצות שונות, ויש איזה רגע שצריך איזון. ואני חושבת שהמערכת הזאת יכולה לבנות על זה שלא משנה איזה פסקי דין ייתן בית משפט, שהוא בית משפט עצמאי ולא פוליטי, הוא בית משפט שיושב במדינת ישראל, ציוני, עם אחריות, אבל
עם מצפון שיפוטי שהוא המתווה אותנו. ואין לי ספק שכל פסק דין שיינתן לא יהיה סיבה, כל עוד אתה לוקח על עצמך את האחריות הזו, כדי לפגוע בבית המשפט. וזה אני מאמינה, והשר שמכיר את עבודתנו היומיומית, והוא זה שהרבה מאוד מהנושאים שאנחנו מדברים עליהם, והוא תמיד מציין שהם אף פעם לא יוצאים החוצה, אף פעם לא דולפים, הם שיחות שבינינו, ואני בטוחה שמה שצריך מגיע גם אליך. ואף אחד מהשיחות שלנו לא דולפו. חס וחלילה. תודה, ביבי. תודה.